שמי עורך דין יוסי קורן. בשנת 2013 חלה אבי ונאלץ לעבור ניתוח דחוף ביום בו נקבע לי דיון בבית המשפט. הצד השני הסכים לדחייה, אך כבוד השופט לא היה מוכן לדחות בשום אופן. אני נזכר בחוסר האונים שהרגשתי. שוחחתי על כך עם קולגה שהציע לי לפנות לאפי נווה, יושב ראש מחוז תל אביב והמרכז. ואחריהם בדקה ה-90 הרמתי טלפון לאפי, שלא יקרטיב לפניכן. אני לא אשכח איך אפי אמר לי בלי להסס, יוסי, כמובן שנסייע, בשביל זה אנחנו כאן. תן לי כמה דקות, אני חוזר אליך. תוך 10 דקות, לא יותר, קיבלתי טלפון מאפי שבישר לי שהדיון נדחה ושאני יכול לחזור בשקט לבית החולים כדי לתמוך באבי. בבחירות הקרובות לראשות הלשכה אצביע על אפי נווה, ולא רק בגלל העשייה חסרת התקדים שלו במחוז תל אביב והמרכז, אלא בעיקר משום שמדובר בבן אדם, בחבר, במנהיג אמיתי, המחויב לבוחרים שלו וזמין להם גם בשעות הקשות.